אינם רכוש, גם לא אמצעי להגשמת מטרות. הם המטרה עצמה. הגנן, שני, שירה, שולמית, הגננת שולמית. אהרוני מבשל. עודתה. לנדת קירשנבאום? לנדת קירשנבאום. לילד תהיה גישה למידע ולחומר ממגוון מקורות לאומיים ובינלאומיים המקדמים אותו חברתית, רוחנית ומוסרית. להגשמת מטרות. הם המטרה עצמה. הגננת. שולמית. הגננת שולמית. אהרוני מבשל. עודתה? לונדונת קירשנבאום. לונדון את קיר של באום. לילד תהיה גישה למידע ולחומר ממגוון מקורות לאומיים ובינלאומיים המקדמים אותו חברתית, רוחנית ומוסרית. הם המטרה עצמה. הגננת. שולמית. הגננת שולמית. לילד תהיה גישה למידע ולחומר ממגוון מקורות לאומיים ובינלאומיים המקדמים אותו חברתית, רוחנית ומוסרית. שמונה!